יאללה ממי, עוד כמה שעות הצום מתחיל? את צמה השנה? ברור, מה אני אעשה את המקסימום כמו תמיד, ואתה? ברור. יופי ממי, אבל תיקח בחשבון שאני צריכה עזרה עם הילדים הפעם. בטח ממי. מה בטח? ג'ונתן, שנה שעברה השארת אותי עם הילדים לבד והייתי צריכה לנסוע איתם לים. כל כיוון לקח לי שעתיים, כמעט מתתי בדרך. כן, אני זוכר, פשוט לא הרגשתי טוב, אבל השנה ממי, אל תדאגי, אני ממש כמו נמר. מעולה. ילדים, בואו לאכול, הצום עוד מעט מתחיל. ג'ונתן! ילדים, ראיתם את אבא? הוא במיטה בחדר שלכם. ג'ונתן! ג'ונתן, מה אתה עושה במיטה? בסדר? ממש לא על הפנים. אני ממש חלש, אני מרגיש שאני אוטוטו הולך להתעלף. יו, הצום הזה גמר עליי. אבל הצום התחיל לפני חצי שעה. אני יודע, זה ממש ממש קשה. את יודעת שאני חייב לאכול כל כמה דקות. הבטן שלי כואבת לי, יש לי חום ובא לי להקיא גם. גם האוזן והלשון כואבים, וגם העיניים ורגליים. וואו, כל אלה? לא, גם הכתף כואבת לי, האצבעות מהרגליים, הגבה השמאלית גם. אתה רוצה שאני אקח אותך לבית חולים? לא, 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 מה, חסר שאני אקבל מחלות משם, עזבי, נו, אני בטוח שזה בגלל הצום. אני רק צריך לנוח כמה שעות ואני בטוח שאני ארגיש הרבה יותר טוב. יו, החום הזה, יש לי חום, מה זה גבוה? אוקיי. בוא נמדוד לך חום. כן, כן, בטח. את יכולה רק להביא לי את המגבת הלכה מלמטה, הפלתי אותה בטעות. בטח, איפה זה? זה שמה, זה שמה, מאמי, זה שמה, תחפשי טוב. אני באמת לא מוצאת כלום. זה שמה, מאמי, שמה, אני בטוח ששמה, חפשי. אתה בטוח שזה פה למטה? זה שמה, מאמי, זה שמה, חפשי אותו. איפה זה ג'ונתן? אני לא רואה כלום. אולי בצד שני, אולי בצד שני. אני לא רואה כלום. אוי, מאמי, זה, אוי, שכחתי. שכחתי שאני לא הבאתי, נו, עזבי, זה, אני מתחיל עם הזיות מרוב החום, את רואה מה זה? קחי את המתחום, הנה. 45? מה, תלך את רואה? כבר היית אמור למות עם טמפרטורה כזו. מוזר, אתה לא מרגיש כזה חם. סליחה, רונית? מה יש לך? מה, את לא מאמינה לי? אני אוטוטו מת פה, אני גוזז פה, מה יש לך שאני לא מאמינה לי? איזה סוג של בן אדם את? סליחה, נו, סליחה, לא התכוונתי. אז את יכולה להפסיק לחשוב רק על עצמך ולהתייחס לסבל שלי פה? אני מת, רונית, מת, די! כאילו, את כל כך רק חושבת על עצמך, מה יש לך? כן, כן, מאמי, נו, לא התכוונתי. פשוט הילדים עכשיו רוצים לרדת למטה עם האופניים וחשבתי שאתה תוכל לרדת. רונית, נראה לך הגיוני להציע את הדבר הזה עכשיו? תראה איך אני מרגיש עכשיו. מה יש לך? מה, לא שמעת כלום ממה שאני אמרתי לך לפני כמה שניות? טוב, טוב, נו, אוקיי, אני אטפל בהם, בסדר? בסדר, תודה. תודה על התחשבות, באמת. תרגיש יש לי בחילות, האוזן ימנית כואבת לי עכשיו, גם בבוהן, אני מרגיש שהאף מתחיל לטפטף. אוקיי, אוקיי, הבנתי. אתה לא מבין, אין, הרגו אותי הילדים, אני מתה, מתה. הייתי צריכה לרוץ אחריהם במשך איזה 5 שעות, יש להם אנרגיות שהן לא נגמרות, והם עוד אוכלים ושותים לי כמו גמלים. זה יום כיפור הכי קשה, הכי קשה שהיה לי ever. זה מה שאת אומרת, בכל יום כיפור. נכון. כי כל יום כיפור נהיה יותר ויותר קשה. סורי, מאמי, שאני לא יכול לעזור לך. הייתי נותן הכל כדי לעזור לך. הכל? מה זאת אומרת? מה? את עוד פעם לא מאמינה לי שאני לא מרגיש טוב? שתדעי, זה ממש לא יפה וממש לא חברים מצידך. נו, טוב שאתה לא מגזים. נו, ג'ונתן, גם אני בסך הכל אומרת שגם לי זה קשה, ולא הייתי מתנגד לזה קצת עזרה, זה הכל. טוב,
טוב, נו, אני הולכת לשים את הילדים לישון ואני אחזור עוד מעט, טוב? למה? כי אני יודע שאתה אוהבת לישון בלי אור, וזה עושה לי סחרחורת, מאמי, וחשוב לי שתשין טוב על הלילה, צריכה אנרגיות. איזה מותק שאתה מתחשב, מה, אז לא נשאר ביחד? מה לעשות, מאמי, זה רק יום אחד. בסדר. טוב, בוא, אני אעזור לך. אתה גם מחר לא תרגיש טוב? ככה זה נראה. יו, מי גד, שאלון יעזור לי. טוב, לא חשוב, העיקר הבריאות שלך. לילה טוב. לילה טוב. וזאת הסיבה, ילדים, למה זה כל כך חשוב לסלוח ולבקש סליחה במיוחד ביום כיפור. טוב, תודה על הסיפור, אמא. מונרון צ'ה, הסברת את זה, מה זה יפה, אה? אגב, אני סולח לך על זה שאת חסרת סבלנות איתי. אני חסרת סבלנות? אבל לא לדבר. היו כל פעמים שלא באמת אמנת לי. פשוט היה נראה לי מוזר שדווקא ביום כיפור אתה פתאום מרגיש לא טוב, ואז הכל נופל עליי ואני צריכה לרוץ 10 קילומטר עם 3 ילדים בלי אוכל ובלי מים. איזה נחמדה, אה? את חושבת רק על עצמך. אני גססתי פה כל היום וחשבתי רק עליכם. ואני עשיתי ספורט של שנה שלמה ביום אחד. אמא ואבא, אתם יכולים להפסיק לעבור אחד על השנייה? אבא, אתה לא היית חולה בכלל. ראיתי במצלמות של הבית, אתה ראית את הוידאו ושחקת בפלייסטיישן כל היום. אני בשוק! אני בהלם ממך, איך יכולת לעשות את זה? כשדעת, אמא, תפסיק עם ההצגה. כשהיינו למטה, כשאת וריחלת עם חברות, לא זז בכלל. רצת 10 קילומטר, אה? אבל אתם יודעים מה? כל זה לא חשוב עכשיו. זה יום כיפור, ואנחנו צריכים לסלוח על טעויות. כי אנחנו משפחה, וזה מה שמשפחה עושה. אנחנו צריכים להיות אנשים טובים יותר, שסולחים, ורק ככה נצמח כבני אדם. יו, מי, על מה זה צודקת? מונצ'ה, סליחה, מה, אני כל כך אוהב אותך. גם אני אותך. יופי! ודרך אגב, הפרתי לכם את הטלוויזיה והיא נשברה לגמרי. מיה! אבל יום כיפור! מה קורה חברים? מה עניינים? טוב, ג'ונתן, לקראת יום כיפור אתה רוצה לבקש ממני משהו? אני יודעת שזה בוער בך. אני רוצה לבקש ממך, מאמי. אני רוצה להתחדש בטלפון, אז אם לא אכפת לך... ג'ונתן, יום כיפור זה הזמן לבקש סליחה. הנה הגיע הזמן שלך לכפר על כל המתיחות, כל המטלות שלא עשית בבית. סליחה, באמת, על כל מיני עשיתי לך. סליחה שאני בעל מושלם, שאני החבר הכי טוב שיש. באמת החברה הכי טוב שיש. באמת, רונית צודקת, יום מאוד חשוב לבקש סליחה. אפילו אם אתם פגעתם במישהו ולא התכוונתם לזה, לבקש סליחה זה דבר מאוד בריא. וגם לבקש סליחה מעצמך.
נכון. להיות שלם עם עצמך זה הדבר הכי חשוב. נכון, אני מקווה שנהניתם מהמערכון, ואנחנו אוהבים אתכם, אל תשכחו לתת לייק גדול לסרטון, להירשם לערוץ שלנו, להפעיל את הפעמון, גם לעקוב אחרינו באינסטגרם, גם בטיקטוק, גם בפייסבוק. מה עוד, רונית? איפה דנה? נראה לי שאמרת את הכל. נכון, ומי שרוצה לקנות את החולצות המהממות שלנו, של רונית וג'ונתן, של כל משפחת ליופיו, הנה הלינק לאתר שלנו. מדוגמן הבית. נכון, והלוקיטו של היום הוא... מזל טוב! מזל טוב! אז צור קל וחתימה טובה, אוהבים אתכם ונתראה בסרטון הבא בשבוע הבא! ביי!